אהלן, אהלן ג'מה. אל תשאלו היום. מכה, מכה. בן אדם אחד הולך בעיר ונפל לתוך בור. אני מגיע ממסעית, מחנה שם, אני רואה אמבולנסים, מכבי אש, מנסים, מסוקים, לא מסוקים, סולמות, מנסים. כלום, שש שעות לא מצליחים להוציא אותו. אני בא כזה, מתקרב, אני אומר לשוטר, מה קרה? אומר לי, תעוף, תעוף מפה, מצב לא טוב. אבל מה קרה? אומר לי, המצב לא טוב, איזה אחד נפל למטה, לא מצליחים להוציא אותו. אמרתי לו, אני יכול לעזור? אומר לי, מה לעזור? אני אעזור, תאמין לי. אני מסתכל, אני רואה חבר שלי. אני אומר לו, אתם רוצים שאני אוציא אותו? הוא אומר לי, איך תוציא אותו? אנחנו שש שעות מנסים להוציא אותו, לא מצליחים. הוא אומר, תן לי לנסות. השוטר היה עמו, הוא אומר לי, יאללה חיים, נסה. וואלה, כי אני שכבתי על הבטן, על הרצפה, הכנסתי את היד ככה, שלפתי אותו, הוצאתי אותו. בא לי מפקד המכבי אש, מחבק אותי, משק אותי. אמרתי, הלו, מה קרה? כאילו, כולה הצלתי בן אדם, מה עשיתי? אומר, איך אנחנו שש שעות לא הצלחנו להוציא אותו? אתה, תוך דקה הוצאת אותו. אמרתי להם, חבר'ה, אני מכיר אותו, זה חבר שלי. זה מומו, חבר שלי, התימני. אתם אמרתם לו, תן את היד. הוא לא ייתן לכם את היד. אני אמרתי לו, קח את אמרתי לו, קח את היד. מומו, שאני מאחל לך רפואה שלמה, כפרה עליך. האמת, רציתי לספר את זה על יואבי, אבל יואבי מאיים עליי עם הכלב שלו, אני פה, הוא יאכל אותך, נותן לו להריח את הדם שלי, אין בעיה. יואבי, הזהרתי אותך. הכלב שלך, החיים שלו, ביד הזאת. תראה איזה כף יד. זאת לא כף יד קטנה, זאת כף יד. יש שיר אחד שאומר, עדים לנו כוכבי מרום. ויש עוד פתגם שאומר, היד שמטלטלת את העריסה. תסתכל, זאת לא יד. אתה מבין? אז יואבי, כפרה עליך, אני אוהב אותך, אוהב את הכלב שלך. כדאי מאוד. שתגיד לכלב שלך שיואב אותי, למה חבל עליו? כמובן חבל עליך. חברים, I love you forever, רק בשמחות ניפגש. יאללה, ביי.